העניין הבא שלנו, טטיאנה דוקה, בת 18, מאושפזת בבית החולים שניידר, מאז נתגלתה אצלה לפני כחודש לימפומה, מחלת סרטן בבלוטות הלימפה. לפני שנתיים היא עלתה לארץ ממולדובה, אך כעת רשות האוכלוסין דורשת ממנה לעזוב. הרופאים שלה מזהירים, גירוש למולדובה כמוהו כגזר דין מוות בעבורה. כתבתנו לענייני בריאות, מירי מיכאלי, עם הסיפור. טטיאנה דוקה בת 18 עלתה לארץ ממולדובה לפני שנתיים. היא סיימה בהצטיינות את לימודי התיכון בכיתת העולים ואפילו חלמה להתגייס לצבא. אבל אז הצרות החלו להגיע ובצרורות. כבר לפני ככה חודש, אז התחילו כאבים בקיבה, עשו לי בדיקות, צילומים, סיטי, גילו שיש לי מחלה לימפומה. זמן קצר לאחר מכן, לפני שבועיים וחצי, התקבלה החלטה ברשות האוכלוסין וההגירה, כי עליה לעזוב את הארץ. אמא גלינה, שהייתה בעבר עובדת זרה בישראל, נישאה לפני שנתיים לישראלי. אז טטיאנה ואחיה הגיעו לארץ. כעת הבעל הודיע לרשות האוכלוסין והגירה שהם אינם מתגוררים יחד, והרשות הגיבה מיד. הסתבר כי אינכם גרים תחת קורת גג אחת. תיק איחוד משפחות נישואין נסגר. על הגברת וולקוב גלינה ושני ילדיה לצאת את הארץ בתוך 30 יום. עכשיו אין לנו פה ויזה וגם אם יהיו בעיות עם ביטוח לאומי ועם מכבי, אז אני לא יודעת אם אני אוכל להמשיך את הטיפול פה. ארגון רופאים לזכויות אדם פנה עבור טטיאנה לוועדה לעניינים הומניטריים ולמשרד הפנים כדי למנוע את הגירוש שלה ואת ביטול המעמד שלה, שמקנה לה גם ביטוח בריאות ובעצם מציל את חייה ומאפשר לה את טיפול הסרטן מציל החיים שאותו היא עוברת. אני באמת סומכת על הרפואה רק פה בארץ, כי אני באמת יודעת מה המצב אצלנו שם במולדובה. ברשות האוכלוסין וההגירה אומרים בתגובה כי הבקשה הוגשה בסך הכל לפני כמה ימים, והם בוחנים אותה. בימים הקרובים יערך דיון דחוף בעניינה. אני יודעת שאני רק פה, אני אצליח לנצח את זה.